ביד בבית עם אותם האהובות ועם אותם... אני לא מצלמת אותך. תזיז את היד, אתה מפריע לי. אני לא מצלמת אותך. Don't take me photo, okay? I'm so fucking ugly. I don't want like to see myself in the... הייתה אתה בוגר. אתה רוצה להגיע לפסגות? לא יודע, איפה לי? אתה יורד הפוך כאילו? אני רוצה להגיע למלטה, לרדת למלטה ולבעתי ולנסוע משם. אין מה לעשות אחרות. נהניתי לראות את היפה הזה שיש פה. מאוד יפה. מה? שטרה. עוד פעם לא רואים? מחזיר אותי בחזרה לכביש. יש לך את אודם, עוד פעם. אתה רואה? כן, הייתי צריך לבוא משם. לא, זה לא משנה, זה אותו דבר. כן, אבל הוא היה חכם הטיפס, להגיד לי מאיפה יותר קצר. אני לא הקשבתי לו. נמצא. בעוד 500 מטרים, בכיכר, צא ביציאה השנייה, כביש מספר 99. אז מה יש לך להגיד על זה שהיינו בשלג? מה? די, נו למה? Don't take me photo, I'm not okay, I'm not good. אתה גוד. No. אני רוצה לבדוק את עצמי! למה לצפות את הצורה?
אל תלמי אותי. אתה מאיים עליי? צילמתי אותך מאיים עליי. אתה מאיים עליי. צ'רלי בא לכנאפה. תתפשטי. מה זה פה? וואי, נראה לי זה משהו חבל על הזמן. תתגורן. ומה זה? מה זה? תירס. וואלה, לא בא לי תירס. תגידי, במסעד יש מסעדה? בטח, מסעדה וקפה אוקיינוס. ממתקה אבו ודיה סהלה. כן, יש את הבקלאווה. אבו את זיד. מתגעגעת לי, יולי? כן. אני לא. מזל שלקחו אותה ועשו לה ניתוחים. נראה לך שבשרו אותה למדע? בטח, עשו לה את העקירה שם, קראו לה פתחו לה את הבטן? די. קראו לה, הוציאו לה את הקרביים כאילו. ילי. וסוכתה שרמוט. די, אני לא מאמינה שאתה מדבר ככה על יולי. די, ככה אתה מדבר על יולי? זה לא יפה. גברת, מה יהיה? למות עכשיו בגיל צעיר? את כל כך מכוערת, יאללה איתה, את כל כך מכוערת, נרמה לי לגרר את הרצפה. נכון. את מצלמת אותי ואני ארוס לך את ההקלטה, יא נשבע לך, אני אצלר את ההקלטה. צריך יש לי אף כזה גדול. אני יודע, אף ככה גולי. חתיך שלי. אם הייתי חתיך, לא הייתי איתך. כן? אז עם מי היית? הייתי מישהי אחרת. היא שווה. אל תיגע בהקלטה! אל תיגע! איזה מפגרת, אני רק כמו איזה רעול פנים. אני חטפתי אותך עכשיו, יא חביבתי. אני אקח אותך ליער, אני אעשה לך משהו. תקשיב לה. תראה מה היא אומרת. זה לא קר. מפגר, אני מצלמת בכלל הפוך. את מצלמת את עצמך? את עצמי. תראי. לא נראה לי, את משקרת לי, את עובדת עליי, את משקרת. די, אתה מרביץ לי! את חטופה עכשיו, עכשיו אני לוקח אותך פה לבית הזה. איזה בית? זה פה, הבית הזה. אני עכשיו הולך, עושה לך שמה, חבל הזמן. עושה לך מסעדה שם. צ'רלי, אתה נותן לי מכות. למה? למה אתה מרביץ לי? כי ככה, הגוף שלך דורש את זה. תדעי לי ציצי. די! אני רוצה ציצי. אין ציצי. טוב. לך לאמא, תיקח ציצי. אצלי אין ציצי. אל תיגע, לא! אני מצלמת אותך. די, המפגר, די. קריית שמונה. כמו שרציתי. איזה יום. לאט, יא בבא. נראה לי השלג זהו, אימאס השלג. די, אני לא יוצא טוב, די. לא יוצא, אני אהבתי עכשיו כזה גדול. דווקא לא. רק בדמיון שלך. אני לא מצלמת אותך. בדרך לקריית שמונה. כן, אבל איפה בדיוק? סך גם מכוניות, אל תדאג. יואו, איזה גשם.